שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט ליפט. אני המנחה שלכם, יונתן שביט, דיאטן קליני ומאמן כושר. אתם מאזינים כעת לפרק מספר 4, שבו אדבר על שינוי הרגלים, איך להישקל ועל דדליפט. איך לשנות את ההרגלים שלכם למען בריאות טובה יותר. אתם רוצים להיות פעילים יותר, ניסיתם להפחית בצריכת מזונות פחות בריאים, מתחילים לאכול טוב יותר ולנוע יותר, אבל מתקשים לעמוד בשינויים הללו. קשה להיפטר מהרגלים ישנים. שינוי הרגלים הוא תהליך הכולל מספר שלבים. לפעמים לוקח זמן עד ששינויים הופכים להרגלים חדשים, וכן, אתם עלולים להתמודד עם מחסומים בדרך. אימוץ הרגלים חדשים ובריאים יותר עשויים להגן עליכם מפני בעיות בריאות חמורות כמו השמנת יתר וסוכרת. הרגלים חדשים כמו אכילה בריאה ופעילות גופנית סדירה עשויים גם לעזור לכם לנהל את המשקל שלכם ולהיות עם יותר אנרגיה. לאחר זמן מה, אם תתמידו בשינויים האלה, הם עשויים להפוך לחלק משגרת היום-יום שלכם. עכשיו אני אתאר 4 שלבים שאתם עשויים לעבור בעת שינוי הרגלי הבריאות או ההתנהגות שלכם. תמצאו גם טיפים שיעזרו לכם לשפר את הרגלי האכילה, הפעילות הגופנית והבריאות הכללית שלכם. 4 השלבים של שינוי התנהגות בריאותית הם: שלב ראשון, הרהור; שלב שני, הכנה; שלב שלישי, פעולה; ושלב רביעי, תחזוקה. אז באיזה שלב של שינוי אתם נמצאים? שלב ההרהור, אני חושב על זה. בשלב הראשון הזה, אתם חושבים על שינוי ועל להיות מונעים להתחיל. אתם יכולים להיות בשלב הזה אם אתם שוקלים שינוי, אבל לא ממש מוכנים להתחיל, מאמינים שהבריאות, רמת האנרגיה או הרווחה הכללית שלכם ישתפרו אם תפתחו הרגלים חדשים, או לא בטוחים כיצד תתגברו על המחסומים שעלולים למנוע מכם להתחיל להשתנות. הכנה. החלטתי לנקוט פעולה. בשלב הבא הזה, אתם מכינים תוכניות וחושבים על רעיונות ספציפיים שיעבדו עבורכם. אתם יכולים להיות בשלב הזה אם אתם החלטתם שאתם הולכים להשתנות ומוכנים לפעול, הגדרתם כמה יעדים ספציפיים שהייתם רוצים לעמוד בהם, או מתכוננים להוציא את התוכנית שלכם לפועל. שלב הפעולה. התחלתי לבצע שינויים. בשלב השלישי הזה, אתם פועלים על פי התוכנית שלכם, ומבצעים את השינויים שרציתם להשיג. אתם יכולים להיות בשלב הזה אם אתם ביצעתם שינויים באכילה, בפעילות הגופנית ושינויי התנהגות אחרים בששת החודשים האחרונים לערך. אתם מסתגלים לתחושה של לאכול בריא יותר, להיות פעילים יותר ולבצע שינויים אחרים כמו לישון יותר או להפחית את זמן המסך. ניסיתם להתגבר על דברים שלפעמים חוסמים את הצלחתכם. שלב התחזוקה. יש לי שגרה חדשה. בשלב האחרון הזה התרגלתם לשינויים שלכם ושמרתם עליהם במשך יותר מ6 חודשים. אתם יכולים להיות בשלב הזה אם השינויים שלכם הפכו לחלק רגיל מהשגרה שלכם, מצאתם דרכים יצירתיות להישאר בשגרה שלכם, היו לכם תקלות ומכשולים אבל הצלחתם לעבור אותם ולהתקדם, אז מצאתם את שלב השינוי שלכם. תמשיכו להקשיב על מנת לקבל רעיונות לגבי מה שאתם יכולים לעשות הלאה. אז עכשיו נפרט יותר על השלבים קצת. אז שלב ההרהור, האם אתם חושבים לבצע שינויים? ביצוע קפיצה מחשיבה על שינוי לנקיטת פעולה יכולה להיות קשה ועלולה לקחת זמן. לשאול את עצמכם לגבי היתרונות והחסרונות, דברים שמפריעים, של שינוי ההרגלים שלכם עשויה להועיל. איך החיים יהיו טובים יותר אם תבצעו כמה שינויים.
חישבו כיצד היתרונות של אכילה בריאה או פעילות גופנית סדירה עשויים להיות קשורים לבריאותכם הכללית. לדוגמה, נניח שרמת הגלוקוז בדם שלכם, הנקראת גם סוכר בדם, מעט גבוהה ויש לכם הורה, אח או אחות שיש להם סוכרת מסוג 2. זה אומר שאתם גם עלולים לפתח סוכרת מסוג 2. אתם עשויים לגלות שקל יותר להיות פעילים פיזית ולאכול בריא, בידיעה שזה עשוי לסייע בשליטה על רמת הגלוקוז בדם ולהגן עליכם מפני מחלה קשה. תוכלו ללמוד עוד על היתרונות של שינוי הרגלי האכילה והפעילות הגופנית שלכם מאיש מקצוע בתחום הבריאות. הידע זה עשוי לעזור לכם לנקוט בפעולה. עכשיו אני אתן מין רשימת יתרונות וחסרונות. לדוגמה, אתם כמובן יכולים למצוא את מה שמתאים פה לכם, וכדאי גם שתיצרו אחת משלכם, כי זה יכול להיות אחר. אז אכילה בריאה, יתרונות, להיות עם יותר אנרגיה, לשפר את הבריאות, להפחית את הסיכון לבעיות בריאותיות, לשמור על משקל בריא, להיות גאה בעצמי, ולהוות דוגמה לחברים ומשפחה. חסרונות, ייתכן שצריך להשקיע יותר כסף וזמן על אוכל, ייתכן שצריך לבשל יותר בבית, ייתכן שצריך לאכול פחות מהמאכלים שאוהבים, ייתכן שצריך לקנות מזונות אחרים, וייתכן שצריך לשכנע את המשפחה שכולנו צריכים לאכול אוכל בריא יותר. עכשיו לגבי פעילות גופנית, היתרונות, תשפר את הבריאות שלי, תפחית את הסיכון שלי לבעיות בריאותיות רציניות, יכול להרגיש טוב יותר לגבי עצמי, להיות חזק יותר, ליהנות, להקדיש זמן לטפל בעצמי, להכיר אנשים חדשים ולבלות איתם, להיות עם יותר אנרגיה, לשמור על משקל בריא, להוות דוגמה לאחרים. חסרונות, דורש יותר מדי זמן ואנרגיה, חם או קר מדי בחוץ, חרדה על הבריאות, מה יקרה, יכול להיות מביך, אפשר להיפצע, אני לא טוב בלהיות פעיל, אני לא יודע מה לעשות בכלל, אין עם מי לבצע פעילות גופנית, אני לא צעיר או מספיק בכושר, וזה מונע ממני להיות עם משפחה וחברים. שלב ההכנה, האם הגעתם להחלטה? אם אתם בשלב ההכנה, אתם עומדים לפעול. אז כדי להתחיל גם תבצעו רשימת יתרונות וחסרונות, ותשאלו את עצמכם איך אפשר להכין תוכנית ולפעול לפיה. אז עכשיו אני אפרט מחסומים נפוצים שאתם עלולים להתקל בהם, ופתרונות אפשריים להתגברות על מחסומים כשאתם מתחילים לשנות את ההרגלים שלכם. תחשבו על הדברים האלה בזמן שאתם מכינים את התוכנית שלכם. אז מחסום, אין זמן. פתרון, שימו את ההרגל הבריא החדש שלכם בראש סדר העדיפויות, שלבו את הפעילות הגופנית בכל זמן ובכל מקום שאתם יכולים, נסו לעלות במדרגות או לרדת מהאוטובוס תחנה מוקדם יותר, אם בטוח לעשות זאת, הקדישו יום קניות מצרכים אחד בשבוע, והכינו ארוחות בריאות שתוכלו להקפיא ולאכול מאוחר יותר כשאין לכם זמן לבשל. הרגלים בריאים עולים יותר מדי. אתם יכולים להסתובב בקניון, במסלול או בפארק בחינם. אכלו בריא בתקציב מוגבל על ידי קנייה בכמות גדולה, וכאשר יש פריטים במבצע, וגם על ידי בחירת פירות וירקות קפואים או משומרים. אני לא יכול לבצע את השינוי הזה לבד. גייסו אנשים אחרים להיות פעילים איתכם, מה שיעזור לכם לשמור על המוטיבציה והביטחון. תשקלו להירשם לשיעור כושר מענה כלשהו, תעלו את המשפחה או את עמיתכם לעבודה על עגלת האכילה הבריאה, תכננו ארוחות בריאות יחד עם המשפחה שלכם,
או שתתחילו משהו כזה של ארוחה בריאה אחת לשבוע בעבודה. אני לא אוהב פעילות גופנית. אתם יכולים להיות פעילים בדרכים רבות, כולל אימוני התנגדות בחדר כושר, אימוני משקל גוף, קרוספיט, ריקוד, הליכה או גינון. תערכו רשימה משלכם של אפשרויות שמושכות אתכם, תבחנו אפשרויות שלא חשבתם עליהן, וישארו עם מה שאתם נהנים. אני לא אוהב מאכלים בריאים. נסו להכין את המתכונים הישנים האהובים עליכם בדרכים חדשות ובריאות יותר. לדוגמה, אתם יכולים לקצץ שומן מבשרים ולהפחית את כמות החמאה, הסוכר והמלח שאתם מבשלים איתם. השתמשו בגבינות דלות שומן או בחלב דל שומן במקום חלב מלא או שמנת. הוסיפו כוס או 2 של ברוקולי, גזר או תרד לתבשילים או לפסטה. לאחר שהחלטתם לשנות את ההרגילים שלכם, הכינו תוכנית והציבו יעדים לפעולה. הנה כמה רעיונות להכנת התוכנית שלכם. לימדו עוד על תזונה בריאה וגודל מנות. לימדו עוד על פעילות גופנית. לעשות רשימות של מזונות בריאים שאתם אוהבים, או שאולי תצטרכו לאכול מהם יותר, או לעתים קרובות יותר. מזונות שאתם אוהבים, שאולי תצטרכו לאכול בתדירות נמוכה יותר. דברים שאתם יכולים לעשות כדי להיות יותר פעילים פיזית. פעילויות מהנות שאתם אוהבים ויכולים לעשות לעתים קרובות יותר, כגון ריקוד. לאחר ביצוע התוכנית שלכם, התחילו להגדיר יעדים ליישום התוכנית שלכם. התחילו עם שינויים קטנים. לדוגמה, אני הולך ללכת במשך 10 דקות, 3 פעמים בשבוע. מהו הצעד היחיד שאתם יכולים לעשות מיד? פעולה. התחלתם לבצע שינויים? אתם מבצעים שינויים אמיתיים באורח החיים שלכם, וזה פנטסטי. על מנת להישאר עם ההרגלים החדשים שלכם, תעברו על התוכנית שלכם, תסתכלו על המטרות שהצבתם ועד כמה אתם עומדים בהן, התגברו על מחסומים על ידי תכנון מראש למכשולים, תגמלו את עצמכם על העבודה הקשה שלכם, עקבו אחר ההתקדמות שלכם. מעקב אחר ההתקדמות שלכם עוזר לכם לזהות את החוזקות שלכם, למצוא תחומים שבהם תוכלו להשתפר ולהישאר במסלול. רשמו לא רק מה עשיתם, אלא גם איך הרגשתם בזמן שעשיתם אותם. הרגשות שלכם יכולים לשחק תפקיד בהפיכת ההרגלים החדשים שלכם לקבועים. תיעוד ההתקדמות שלכם עשוי לעזור לכם להישאר ממוקדים ולתפוס כישלונות בעמידה ביעדים שלכם. זכרו כי נסיגה אינה אומרת שנכשלתם. כולנו חווים כישלונות. המפתח הוא לחזור למסלול מהר ככל שתוכלו. התגברות על מחסומים. הזכירו לעצמכם מדוע אתם רוצים להיות בריאים יותר. אולי אתם רוצים את האנרגיה לשחק עם האחיינים שלכם, או להיות מסוגלים לשאת את שקיות המכולת. זכרו את הסיבות שלכם לביצוע שינויים כאשר מתרחשות מעידות. החליטו לעשות את הצעד הראשון כדי לחזור למסלול. פתרון בעייתי כדי להתחכם במחסומים. לדוגמה, תכננו ללכת בפנים, כמו בקניון, בימים שבהם מזג האוויר הוא גרוע ומונע מכם ללכת בחוץ. פגשו מחבר או מבן משפחה עזרה כאשר אתם זקוקים לה, ותמיד נסו לתכנן מראש. לדוגמה, אם אתם יודעים שלא יהיה לכם זמן להיות פעילים פיזית אחרי העבודה, צאו לטייל עם עמית לעבודה בצהריים, או התחילו את היום שלכם עם איזה סרטון התעמלות. תגמלו את עצמכם. לאחר השגת יעד או אבן דרך, אפשר לקבל תגמול שאינו מזון, כגון ציוד אימון חדש או מכשיר אימון חדש. תשקלו גם לפרסם הודעה במדיה החברתית על מנת לשתף את ההצלחה שלכם עם חברים ובני משפחה. תבחרו את התגמולים בקפידה.
למרות שאתם צריכים להיות גאים בהתקדמות שלכם, זכרו כי פינוק עתיר קלוריות או יום חופש משגרת הפעילות שלכם הם לא בהכרח התגמול הטוב ביותר כדי לשמור על בריאותכם. תטפחו לעצמם על השכם, כשמחשבות שליליות מתגנבות פנימה, הזכירו לעצמכם כמה טוב אתם עושים לבריאותכם על ידי תנועה ואכילה בריאה יותר. תחזוקה, יצרתם שגרה חדשה, הפכו את העתיד שלכם לבריא יותר. זכרו כי אכילה בריאה, פעילות גופנית סדירה והרגלים בריאים אחרים הם התנהגויות לכל החיים, לא אירועים חד פעמיים. תמיד לפקוח עין על המאמצים שלכם ולחפש דרכים להתמודד עם השינויים המתוכננים והלא מתוכננים בחיים. כעת, כשאכילה בריאה ופעילות גופנית סדירה הם חלק מהשגרה שלכם, שמרו על עניין, הימנעו מנפילות ומצאו דרכים להתמודד עם מה שהחיים מזמנים לכם. הוסיפו מגוון ושמרו על מוטיבציה. ערבבו את השגרה שלכם עם פעילויות ומטרות גופניות חדשות, חברים לפעילות גופנית, מאכלים, מתכונים ותגמולים. התמודדות עם כישלונות בלתי צפויים. תכננו מראש כדי למנוע תקלות. לדוגמה, מצאו דרכים אחרות להיות פעילים במקרה של מזג אוויר גרוע, פציעה או בעיות אחרות שמתעוררות. חישבו על דרכים לאכול בריא בעת נסיעה או אכילה בחוץ, כמו אריזת חטיפים בריאים בדרכים או לחלוק מנה ראשונה עם חבר במסעדה. אם יש לכם נסיגה, אל תוותרו, כישלונות קורים לכולם, התקבצו מחדש והתמקדו בעמידה ביעדים שלכם, שוב, ברגע שאתם יכולים. אתגרו את עצמכם, בדקו מחדש את היעדים שלכם וחישבו על דרכים להרחיב אותם. לדוגמה, אם נוח לכם לבצע הליכה 5 ימים בשבוע, תשקלו להוסיף אימוני כוח 2 בשבוע. אם הגבלתם את צריכת השומן הרווי שלכם על ידי אכילת פחות מזונות מטוגנים, נסו לצמצם גם את תוספת הסוכרים. שינויים קטנים יכולים להוביל להרגלים בריאים שכדאי לשמור עליהם. עכשיו נעבור לנושא הבא. מה הדרך הכי טובה להישקל? קודם כל, עדיף להישקל בצורה עקבית. איך זה יכול להיראות? שזה יקרה באותם תנאים, כמו אחרי שקמים בבוקר, או במשקל של חדר הכושר לפני האימון. למה? כי כך נקודת הייחוס תהיה דומה, וכך המגמה תהיה יותר אובייקטיבית. לדוגמה, אם נשקלתם יום אחד בבוקר 85, ויום אחד נשקלתם בערב 87, השני קילו הללו ישפיע על ממוצע חישוב המשקל. כמובן שעדיף להישקל בזמנים לא עקביים מאשר לא להישקל כלל, אבל כדאי לקחת בחשבון שהתנודתיות יכולה להיות מושפעת מזמני השקילה, ולכן לא להתרגש מזה. מה גם שאם תשקלו כל יום, או קרוב לכל יום, תוכלו לתת יותר תוקף למשקל, כי הוא מסתמך על יותר נתונים. מה שמביא אותנו לדגש השני, להישקל כל יום, או כמה שיותר פעמים בשבוע. באופן אידיאלי, לחשב ממוצע משקל שבועי ואפילו חודשי, וכך נוכל לראות את המגמה האמיתית במשקל. לדוגמה, אם שקלתם ביום אחד במקרה 90, וזו הנקודת ייחוס שאתם משתמשים בה כדי לראות את המגמה, שבוע לפני כן גם שקלתם 90, אז יכול להיות שתסיקו שהמשקל לא זז. אבל בפועל, אם הייתם נשקלים כל יום, והממוצע היה יוצא 89.5, אז כנראה שבפועל ירדתם חצי קילו, שזה הבדל משמעותי. זה גם יכול להשפיע עליכם על המוטיבציה, המסוגלות העצמית, תחושת ההצלחה וההסתכלות הכללית על התהליך. וגם כמובן בהמשך על הדרישות האנרגטיות, כי אם ירדתם במשקל, אז על מנת לרדת עוד צריך להתחשב לכל הפחות במשקל החדש. עכשיו נעבור לנושא אחר.
אני רוצה רגע לדבר על בערך כל ה... כן, אני אשתדל להיות כמה שיותר צנוע בנושא הזה. לגבי כל הפעמים עד כה שיצא לי להרים 300 קילו דדליפט או יותר. אז כבר יצא לי בחיי להרים 300 קילו דדליפט או יותר בערך 8 פעמים. מה שאני בבירור יכול להגיד לכם זה שכל פעם הייתה שונה. פעם אחת זה היה בתחרות הראשונה שהשתתפתי בה. הגעתי בכלל עם כוונה על סמך חישובים לפי ה-RP המשוער להרים בכניסה שלישית 290. בסוף איכשהו יצא שהרבה פשוט היה על הדרך, כי לפי החוקים לא בדיוק יכלתי לפתוח עם המשקל שרציתי. נראה לי זה היה 260 ומשהו שרציתי, אבל הוא היה צריך להיות עגול או משהו כזה, אז פשוט התחלתי עם 260, ואז לפי מה שהבנתי אחרי זה ראיתי שזה טס, הכניסה הראשונה, ואז המשכתי ל-280. לא ממש הייתה לי תחושה, אבל גם נראה לי שלא היה סרטון, אבל פשוט אמרו לי שזה עלה גם מהר. אז אמרתי כזה, טוב, יאללה, אני סימנתי לעבר המזכירות ככה 3 אצבעות, כי למה לא? אמרתי, אם אני כבר פה עם כל המעמד והאווירה, גם מעמיסים בשבילי את הפלטות ואני לא צריך לבזבז על זה אנרגיה, אז יאללה. כמובן שאחרי הכניסה השנייה שמתי לב שנפתחה לי הגודל. הראיתי את זה לאחד המתחרים והוא אמר לי ככה שזה כלום. פשוט ניגבתי את הדם המגבת. נראה לי שכחתי מזה, כי ידעתי שהניסיון הזה פעם ראשונה להרים 300 יהיה חלום שלא עמדתי שיתגשם. ואז למזלי היה ניתן לבחור מוזיקה, מה שאני חושב ששיחק חלק בלתי מבוטל במה שקרה אחר כך. אני זוכר שהשיר התחיל, אני התחלתי לשים מגנזיום על כפות הידיים, הרגשתי את האדרנלין, ממש כאלה קצוצים. אני חושב שבאותו רגע נכנסתי למצב שבו הייתי יכול לרוץ דרך קיר בטון ולהמשיך כאילו לא קרה כלום. אני לא חושב שלפני זה או אחרי זה יצא לי להגיע שוב למצב כזה, מה שכנראה מעיד עד כמה זה היה מיוחד. ואז אני עולה על הבמה, מסדר את הרוק גריפ, עושה כמה ברייסים, מחכה עוד כמה שניות שיגיע הדרופ בשיר, ונותן את כל מה שיש לי. לא האמנתי שזה עולה, ועוד עד הסוף. אפילו מבלי לדעת שהכניסה הייתה מוצלחת, ולמזלי היא הייתה, פתחתי בחגיגה שגם עליה בחיים לא חזרתי, אני חושב. ממש שאגה, קפיצה במקום, שכיבה וצהלה על הרצפה, על צף בכי. פשוט אופוריה, שנראה לי היא החזיקה כמה ימים. עכשיו אם נעבור בערך 3.5 שנים קדימה, נגיע לפעם השנייה. פעם ראשונה הייתה דייט קונבנציונלי, והאמת שזו גם הפעם היחידה שככה הרמתי את המשקל הזה. מהפעם השנייה והלאה זה רק סומו. באותו יום בכלל כמעט ולא הלכתי להתאמן אפילו. היו לי איזה עניינים אישיים שהטרידו אותי, ולא היה לי ממש חשק לצאת מהבית מילא לחדק עם מלא אנשים. בסוף איכשהו הצלחתי ללכת, והאמת אני לא בטוח בכלל שחשבתי לעשות דייט באותו אימון. בכלל התחלתי עם איזה 5 סטים של לחיצת כתפיים, שגם היה אחלה, לא היה סי, אבל זה היה טוב. ורק אחר כך עברתי לדדליפט, אז בערך זה כמעט שעה אחרי. אמרתי אני אעשה סומו, כי לא עשיתי כמה חודשים, כי הייתי על קונבנציונלי תקופה, ואני כזה מתחמם ומתחמם, מגיע בסוף ל-220 בלי חגורה, ואז אני אומר לעצמי,
טוב, מעניין כמה אני אצליח עם חגורה. כי אני יודע שאני הרבה יותר חזק איתה. אז הלכתי להביא אותה מהלוקרים למעלה. אני לא זוכר בדיוק מה היו הקפיצות של המשקל, אבל כנראה שעברתי ב-260 ו-280. ואז אמרתי, יאללה, בוא נשים 300. פה גם הייתה מידה של התרגשות, אבל עדיין זה לא התקרב למה שהיה בפעם הראשונה. זה עלה מעולה, אולי הכי טוב מכל הפעמים. היה פרץ קטן של חגיגה, אבל שוב לא התקרב למה שהיה אחרי הפעם הראשונה. ואז לדעתי אח שלי אמר לי, לשים 320, כי זה היה ממש קל. ואז אני כזה, יאללה, מה אכפת לי? זה מספר שאני כבר הרבה זמן רוצה. לצערי זה זז אולי כמה מילימטרים, או סנטימטרים בעצם. אבל אמרתי כזה, לא נורא, נוריד ל-310, כי זה היה מקרה הצליח. אבל מסתבר שלא, כי ה-320 כנראה עייף אותי מדי. ובטח גם הייתה איזו נפילת מתח, כי אחרי הכל שום דבר באימון הזה לא היה מתוכנן בכלל. הפעם השלישית כבר הייתה יותר שגרתית. נראה לי שגם אחריה סתם הקשבתי לעוד איזה מתאמנים אקראיים שכנראה לא הבינו על מה הם מדברים, שהיו שם באזור. הציעו כזה לשים 320. נראה כי שאלתי אותם, מה אתם אומרים, ככה או ככה? והם כזה אמרו 320. אז אני זרמתי ובתוכי כנראה ידעתי שעדיף משקל יותר קל. וכנראה שהייתי צריך להקשיב לעצמי. אבל הגעתי לשלב שבו אני פשוט באמת מוכן לעשות שטויות. מן הסתם ה-320 בקושי זז. יכול להיות שאחרי זה ניסיתי משקל יותר קל, או שפשוט המשכתי לתרגיל הבא. לדעתי הפעם הרביעית בכלל אין לי צילום, אבל היא גם הייתה שגרתית יחסית בלי יותר מדי ריגוש. הפעם החמישית הייתה גם הפעם השישית, כי זה היה לשתי חזרות. ככה לפני, נראה לי חודשיים או כמה שבועות, חדר הכושר הצטייד בפלטות חדשות ומוד דדליפט. ואני ישר הבנתי שאני חייב לבחון אותו יחד עם הפלטות, כי הם היו יותר דקות, אז היה אפשר לשים יותר עולמות. גם לפני כן לא עשיתי דדליפט תקופה נראה לי, ורק לאחרונה חזרתי, אבל הניסיון שלי בינתיים מלמד שאני יכול לחזור לתרגיל הזה מאוד מהר, לפחות לסומו. התחלתי בקפיצות של 50, 170 עד 270. 270 נראה לי לא הרגיש משהו, אבל האגו שלי לא היה מוכן לצאת משם בלי לנסות 300. כי כנראה כאילו עשיתי את זה תקופה, אז הייתי ככה חייב להרגיש את זה. אז שמתי 300, את השיר המתאים, והלכתי על שתי חזרות. זה מצחיק שאחרי זה ממש לא התלהבתי. אצלי בראש בכלל חשבתי על זה שאני עובר לתרגיל הבא, לתאומים במקרה הזה. אז כנראה שהרף שלי עלה. אני חושב כרגע המספר הזה שאני אומר שאם אני אעשה אז אני ארגיש טוב איתו ואיזו התרגשות ממנו, זה 320. הפעם השביעית הגיעה בדיוק לפני הפעם השמינית. זה גם היה איזה שבוע או שבועיים אחרי ה-300 לזוג. גם נראה לי באתי כזה ולא בכך מתוכנן, אמרתי טוב יאללה בוא הייתי רוצה לנסות עם 320. אז גם התחממתי וזה גם קפיצות כאילו 70, 120, 170, 220, 270. ואז כן עשיתי חזרת ככל חימום של 300. זה היה סבבה. זה עייף אותי, אני זוכר הרגשתי כזה light-headed, ואז בדיוק רצו איזה ילדים לדבר איתי או משהו, אבל הייתי תשוש מדי ולא... אז לצערי התעלמתי מהם, סליחה.
ו... אמ, ואז אמרתי, טוב, אני אשים 320. זו הבעיה שיש... עכשיו מבחינת הפלטות יש כמה זוגות של 25, אז שמתי את כולן, אז כולן מגיעות ביחד ל-270 יחד עם המות. אז הייתי צריך לשים, הלוואי, אם הייתה לי עוד זוג אחד של פלטות, אז זה היה אולי משהו אחר היה קורה, אבל היה לי רק את האופציה. אני בחרתי כי נראה לי זה הכי הגיוני לשים עוד פלטה של 20 כל צד, בשביל 310, ואז עוד 5 דק כזה, והסוגרים שהיו, זה סוגרים כאלה מפלסטיק. אם היו את הסוגרים מהמתכת, שהם יותר קטנים, אז אולי הייתי יכול לסגור ושזה היה מחזיק, אבל מה שקרה זה שפשוט התחלתי להרים, ואז ממש בניתוק 5 נפלו, אז זה כאילו נהפך לא, 5 נפל בצד אחד, ואני מתחיל להרים, ואז איפשהו באמצע עוד 5 נפל, ואז נהיה 310, ואז עד הנעילה זה היה עם 310, ואז איך שבאתי להוריד זה נפל בצד אחד, פשוט הנחתי. אז כל אחד יכול להגיד משהו אחר, אבל אני נגיד אמרתי, טוב, מבחינתי הרמתי 310, ואז כאילו אני כזה מסיים את החזרה, אני כזה, אני לא מרוצה, כי זה 320, כמו שאני כבר חושב על זה איזה 2 או יותר, אז אני כזה, וואו, הנה, הצלחתי 320, וזה מטורף. אבל זה היה 310 מבחינתי, אז אני כזה, אז כן, עד הפעם הבאה שאני אנסה את זה, זה או יותר. מקווה שבפעם ההיא אני גם, המשקל לא ייפול. תודה שהאזנתם לפודקאסט ליפט, זה היה הפרק מספר 4. אני מקווה שנהניתם ושהחכמתם, נתראה בפרק הבא.